התעלפות היא אובדן הכרה זמני בשל ירידה בזרימת הדם למוח. אירוע של התעלפות מלווה בנפילה אם החולה עומד או יושב, והשיבה להכרה היא באופן עצמאי. התופעה שכיחה מאוד ומהווה 1-3% מהפניות למיון בארצות הברית וגם בישראל. על טיפול בהתעלפות ומניעתה בסרטון הבא. הטיפול בהתעלפות צריך להיות מותאם להבחנה המשוערת. יש להימנע מספורט אתגרי, או להימנע מהטסת מטוסים, או נהיגה תחרותית כמובן. צריך לידע את קרובי המשפחה לגבי הטיפול במתעלף. להשכיב אותו על הגב עם הראש הצידה כדי להימנע מתשניק, ולהרים את הרגליים על מנת להגביר את זרימת הדם למוח. חולה הנוטה להתעלף על רקע אובדן הכרה תנוחתי או וזובגלי, צריך ללמד אותו לקום משכיבה או מישיבה לאט. צריך להרגיל את החולים לא לעמוד ללא תנוחה, אלא להפעיל את השרירים על מנת שתהיה זרימת דם מעלה. צריך לשכב, החולה עצמו צריך לשכב שהוא מרגיש שהוא עומד להתעלף, כי זו התנוחה הבטוחה בשבילו. ברור כמובן צריך להיות הולם בהתאם לגיל ומצב החולה ובהתאם לממצאים. עכשיו, בחולה הנוטה לעשות התעלפות תנוחתית, צריך להימנע מתרופות שעלולות לגרום לזו, וצריך להרגיל את החולה לשתות יותר או לנטול מלח אפילו במקרים מסוימים, וכשגם זה לא עוזר, לפעמים יש תרופות ספציפיות לכך.